היום יום הולדת, היום יום נו, היד שלי. היום יום הולדת לשרה, היום יום הולדת, היום יום תשימי לעוף. מה עשיתם קוקו? עשיתם גוגל על הפונה? היום יום הולדת לשרה. תוסיף פה. לא חשוב, תשימו. אתה מקשיב משלה, אתה מקשיב משלה. תביא לפה, לפה, תשים את העוגה על השולחן שהיא תעשה. זה בוא נשים לפה. תשימי פה ותעשי פה חזק. אתה כאי שרף לה, זאת תהיה שיער. יאללה, מה נעשה? חזק. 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 יופי! חזק. בובה נשרפת. חזק. עשיתם לה בועגלה. חזק. עוד אחד, עוד אחד. חזק. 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 נעשה עוד שניים. מי? לא תחוצים אצלנו. חזק. עוד חזק. נו, חזק. חזק. חזק כבר. הם נדלקו. מה זה? תקריב אותו מה שקרוב. אני שרף לבובה כבר. תעשה גם בכתב. גם אתה לא מצליח. רק עוזרים. נראה לי זה נפשעות. לא, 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 לא. לא תיגע בזה בעיה. זה חם. נו, 3, 4, בוא נשפוך על זה מים. זה כמו מנגל. סיקי עבדה עלינו, סיקי. הביאה לנו לראות של נכדים. עזוב, עזוב. חכה שנייה. חכה, נראה את הקטע שלהם. אוהד, חכה רגע. אוהד, חכה, נראה את הקטע שלהם. לא נרבה. נראה לי זה לא שצריך כבית. זה מיוחד כאילו. יאללה, הנה.